חייב לקנות לו חיילים. אני לא רוצה. אם אני אבא שונא מלחמות וצעצועים כאלה, לפי ההתנהגות שלך ליד החלון, אי אפשר לחשוב שאתה אחד השונא צעצועי מלחמה, חביבי. זה בגלל העבר. רוב שנות ילדותי הייתה מלחמה. אבל אני לא חייב לחנך למשחקים כאלה את בני, גם אם בעצמי שיחקתי תמיד בחיילים. כאן, כאן אין מלחמה? אני שואל את עצמי. לא, זה לא אותו דבר. אבל בכל זאת, אווירת מלחמה יש כאן. צריך לדעות. חדשות, עיתונים, השיחות שהוא שומע. לא, בני לא יגדל באווירה של שלום. והוא אוהב לשחק את אותם המשחקים שאתה אהבת. לא חשבתי על עניין המלחמה כאן. אתה צריך לספר לו קצת על המלחמה שלך. הגיע הזמן. צריך לספר לו. כמה דברים יאהב לשמוע. על המשחק הגדול שלנו למשל. איך לקחנו איתנו את החיילים ממקום למקום. והיה לנו הרבה זמן לשחק. לא היו הורים, לא בית ספר. היה לנו הרבה זמן לשחק. לא היה בית ספר, לא היו הורים. אפשר לספר לו איך התחבנו בעליית הגג. הוא קורא הרבה. יבחר לו גיבורים מספריו, ויעשה אותו עם גנרלים בצבאו כמו שעשינו אנחנו. אז... באיזה מקום? בסיביר. אנחנו יושבים שם ליד שולחן כדי להקים מחתרת. יש לכם חשמל? לא, רק נרות. איפה אני והגנרלים שלי? אתה עוד לא היית, אחי. מה הייתי? ידעתי שיהיה לך מה לספר. תמיד אתה מתחיל, מותח אותי, ולא יודע איך להמשיך. עכשיו תורי. אתה ישן? לא. אולי תפריד אותי? בסדר. אי אפשר לשחק איתך.
כן. טוב, תשמע עכשיו. אתה שומע? החיילים שלי, הם נכנסים אליי למיטה. תראה כמה שהשמיכה התנפחה. יש להם טנקים? כן, אבל הם השאירו אותם באדמה. את הסוסים? גם אותם השאירו באדמה. הם גרים באדמה? כן. אני יכול לקרוא להם כל כמה שאני רוצה. אז למה? הם לא באים להציל אותנו מהגרמנים? שוב אתה מקלקל! אבא, היה יכול לרפא את הסוסה הלבנה? אבא מרפא רק אנשים. והוא יודע לרפא גם סוסות. לא נכון. כן נכון. לא. כן. לא. כן. לא. לא. היית צריך לומר כן, טיפש. אתה טיפש. אתה מפחד ממרגלים? אמרת שלא תפחיד אותי היום? טוב, אין רגלים. מפחד ממכשפות. אין מכשפות. תשובה שלך. טוב. תזכור, שלא תתחרט מחר. נתת לי את מפקד המרד בגטו. טוב, טוב, שמעתי אותך.
שהשכנים יראו את האור. אסור היה שאיש ידע כי אנחנו מתחבאים בחדר הזה, משחקים וגרים שם. מישהו יכול היה להלשין עלינו, ואז יבואו הגרמנים. אני יכול להסביר לו שאסור היה להיות יהודי. בעצם אסור היה להיות פולני או רוסי או סופתי. מותר היה להיות גרמני. והעולם קם להגן על עצמו כדי שיהיו ילדים יהודים או אפריקנים או ילדים ערביים, ולא שיהיו כולם רק גרמנים. שרים יפה, אסור להגיד שהם שרים יפה. למה?
אנשים גרמנים. הם לא שרים יפה. כן, אבל אסור להגיד את זה. בואו. לא צריך לקשור, על הברזל לא מפחד. מהו רצונך האחרון? מה זה? לשלוח מכתב זה לאשתי. יש לך אישה? עכשיו אתה מקלקל, שלא תגיד רק עליי. חיילים שלי מגביעים את רוביהם. גינו על סוקרטס מרים את חרבו כדי לצוות אש. רגע! איפה הטופים? טופים רועמים! הביאה לנו אוכל. שלא תפתח עד שלא יהיה סימן. לרחוץ, לרחוץ מהר. מה עושים לפני שמתחילים לאכול? זהו, זה בטלפון. זהו, זה חמודים שלי. תחליפי לנו את הספרים? מה, כבר גמרתם לקרוא? מה זה עם קאז'יק? מה עשית לו? מה? הרבצת לו? לא, סתם שיחה. איי, ילד. יש גם דבק וקרטון תביא לנו? חמוד. מה צריכים? נחוצים עוד חיילים? עוד קצת. טוב, ילדים, תקשיבו. לשחק בשקט, בשקט, שהם שם לא ישמעו אותנו. אלוהים יהיה בעודנו. להתראות ילדים שלי בצהריים. קריסטינה שלי תביא לכם את האוכל, ואני אחזור בערב. והתרגות. אלוהים ישמור אתכם, חמודים שלי. שלום, גברת. תודה רבה, גברת. שלום. שלום. חמודים, חמודים. ממשיכים? כן, אבל קודם קצת עם אל שלום. אחר כך תסכים למלחמה? כן, אבל קודם קצת עם אל שלום? טוב. מישהו בא. זוהר, לאן הוא בא? עכשיו הוא בקומה מתחתנו. בטח עולה לגברת ממול. אולי אלינו? זה גברת. רוץ לפתוח.
אתה בוא הנה. לא, לא, אתה, אני מתכוון לקטן. בוא הנה, בוא הנה מהר. עמוד כך מול האור כדי שאוכל לראות אם אתה משקר. איך קוראים לך? קאז'יק, קאז'יק מייזיק אוספולסקי. שתוק, אני לא שאלתי אותך. מאין באתם לכאן, קאז'יק? באנו מהיר לבוב. ביקשתי ממך לשתוק, אני מזהיר אותך בפעם האחרונה. מתי עזבתם את לבוב, קאז'יק? יצאנו משם לפני שנה, אמא ואבא. תשתוק עכשיו. אבל הוא קטן, מתבייש לדבר. אל תדאג לו. אתם יהודים? ספר לי את האמת, קאז'יק. לא. אם אתה עוד פעם תעז להפר את פקודתי ותענה במקומו, אני אכה אותך במקל. אבל הוא קטן. אתם אחים? כן. מתי יצאתם מהגטו? אנחנו לא יהודים. יצאנו מלבוא לפני שנה. אמא ואבא. כלומר, אבא הוא קצין בצבא. הוא שבוי ברוסיה. אמא שכבה חולה בבית החולים. ושלחה אותנו לדודה שלנו. מאז אנחנו גרים כאן אצלה. אתם הולכים לבית הספר? כן, לא. מדוע לא? אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים ללכת לבית הספר שלנו בלבוב כשנחזור. עוד מעט תיגמר המלחמה ונחזור ללבוב. אתה, איך קוראים לך? יוריק, יאז'יק אוספולסקי. איך הגעתם לוורשה מלבוב? ברכבת. ואיך נסעתם מהתחנה לכאן? בקרקרה עם סוס. איזו משתיירים יפה יותר, ורשה או לבוב? ורשה הרבה יותר יפה. לא, לבוב. הרי נולדנו בלבוב. כן, הרי נולדתם בלבוב. מי אתה? אני כבר חשבתי שאתה ילד אילם. בוא הנה, אל תפחד. בוא הנה. מי אתה? אני מהמשטרה. ואתם ילדים יהודים, נכון? אתה גרמני? עכשיו אני גרמני. נותנים לכם כאן מספיק אוכל? כן, עידוד השילה. בסדר, אל תשקר, אני לא אסגיר אתכם. אתה לא גרמני רע? אני כן גרמני רע. תשמרו על עצמכם, ילדים, אה? נראה שאתם משחקים במלחמה. תשמרו על השקט. יהיו שקטים. להתראות, ילדים. שחטפתי בגללך, תסכים עכשיו לשחק במלחמה ותחזיר לי את מפקד המרד בגטו. מה שנותנים לא לוקחים בחזרה. אתה שוכב? לא משחקים? קיבלתי כאב בטן. סוז, גם אני רוצה לשכב קצת. כל הזמן ידעתי שלא יקרה שום דבר. איך ידעת? חלמתי. מה חלמת? שני הגרמנים שתפסו אותנו אז. זה, האפור והחום. חלמתי שהאקדחים שלהם לא היו אקדחים אמיתיים, אלא משולשים, כלי הנדסה. אתה יודע, כמו שאנחנו משחקים תמיד, כיוונו אותם אלינו, ואז נפתחה התקרה ונכנס איש שרון. מלא שרות ימון אור על הפנים שלו. זה היה אלוהים. אלוהים עבר עם שערות. אבל זה היה אלוהים. מה אכפת לו להיות תורם? והפסלים בספר האחרון שהגברת הביאה היו הרומים. טוב. מה הלאה? הם התקטנו עד שנעלמו בתוך הרצפה. מתי חלמת? הלילה. לא המצאת? לא. תשבע? אני נשבע. תשבע באמא ובאבא. אני נשבע באמא ובאבא. ומה היה עוד? זהו. כשאיש עזר בה, ידעתי שלא יקרה שום דבר. טוב,
עכשיו בוא ונשרק מן ההתחלה, קום. לא. אתה תמיד מלחמה ומלחמה. קודם נשכב, ואתה תספר לי מה נעשה כשנהיה ענקים. טוב. כשנהיה ענקים, נוכל להתקטן ולהתקטל מתי שנרצה. תתחיל מזה איך נצל את אמא ואת אבא. ונלך אל אמא ואל אבא וניקח אותם בכיס, כל אחד בכיס אחר, כי לכיס אחד הם לא ייכנסו. ניקח גם את סבתא ואת גברת לחובר ואת דודה סטלה ואת דודה אנה ו... מדוע הוא לא לקח אותנו? מדוע דיווח במשטרה שאנחנו ילדים פולנים? בעצם, האנשים אינם רעים לגמרי או טובים לגמרי. הטובים, יש להם לפעמים רגעים רעים. הרעים, יש להם לפעמים רגעים בהם הם טובים ואנושיים פתאום. אולי זה מה שקרה. ואולי הכל נגמר בטוב בגלל החלום של אחי.